שהגעת, מה היה פה? מבחינת המבנים, היה פה לובי מאוד קטן. איפה היה הלובי? הלובי היה פה משם עד הנה הדרך, צר. אוקיי. דבר קטן וצר, עם בר קטן מאוד. שמה? כן. של 2 מטר אולי רוחב, לא יותר. החדר אוכל עד איפה הגיע? החדר אוכל היה שם, לא השתנה הרבה. במבנה הקשתות או כבר היה החלל שלידו? מבנה הקשתות היה יותר מחסנים וגרוטאות מאשר ישבו שם. כבר היה המבנה שלידו. לא, תשמעי, התכנון, והכל נובע מאיזושהי אסטרטגיה. היה ממש צר, היה מין דבר כזה, ככה, וזהו. אוקיי. והבר היה 2 מטר ועוד אולי כל הרחבה הזאת שאנחנו רואים פה, ככה הכל היה שמיים. כן, היה פה. הכל היה אדמה. הייתה מין רחבה כזאת גדולה, כן, שהאמיר פאור, כן. כאשר הוא בא לגור פה בחורף, הייתה פה רחבה שהאורחים שלו היו מקימים עליה את האוהלים. כן. והם משתכנים שם. בתכנון, תכננו להגדיל את המלון ולהגיע למשהו כמו 180 עד 200 חדר בשביל, וזה המספר שהתיירנים אומרים שנמדדת היעילות של המלון. בכמה חדרים קיבלת את המלון? אני לא זוכר. אוקיי. אבל אני הוספתי את בית הכהן שזה 60 חדר. נגיע לשם, בוא תתמקד. ברגע שהוספנו את זה היה ברור שהלובי הקטן הזה לא יכול להישאר, צריך להגדיל אותו. אוקיי. אז עשו תוכנית של הגדלת הלובי, ראת העמודים האלה, שהלובי היה צריך להיסגר פה. היה שם יפה לוח מודעות. כן. ככה. צר וארוך כזה. כן, ושם העמודים לפני הקיר של האורווה. כן. מה מתחבר? אני לא יודע, הוא מתחבר לכל מיני דברים עתיקים שלא התעסקנו איתם. אבל הוא לא התחבר למבנה של חדר האוכל אז לא. לא. גבי גרזון, הארכיטקט, רצה לבנות משהו במקביל לקשתות, שהיה מסתיר את הקשתות. אוקיי. ואני התנגדתי לכמה דברים ואמרתי מה אנחנו רוצים, בסדר? אמרתי לו בתוכנית, א', אתה מכניס את מעלה המדרגות לתוך התוכנית, לתוך הלובי, לדבר הזה. כן. קודם כל, אנחנו נעשה לובי גדול, הכי גדול, לכל המלונות, ומקו טבריה וחיפה, אנחנו נעשה פה לובי הכי גדול שיכול להיות, שייתן לנו מענה לצרכים. בשום פנים ואופן לא הסכמנו שהחלונות, הקשתות, יהיו מוסתרים, בשום פנים ואופן, ולמעשה, מי שלקח מפה את התכנון היה אדריכל אריה דבילנסקי, שלמעשה לקחתי אותו בתור מעצב פנים של החדרים, אבל הוא גם כן התערב בעסק הזה ואמרתי לו מה אני רוצה. עכשיו, כשהתחלנו להגדיל את הקטע ההוא בשביל הבר, גילינו שם את הקשת. הקשת הזאת הייתה מוסתרת, היה בחנות, יש קשת נהדרת. הייתה מוסתרת לגמרי, חציה ערוצה, ולא ראו אותה. הסתירו אותה. הבנתי. אז החלטנו שאנחנו נחשוף אותה, ונשקם אותה, ונשפץ אותה כזה ממש מונומנט. בנוסף לזה אמרתי, אי אפשר להדביק פה משהו שהוא שונה מהבנייה העתיקה. כלומר, אמרתי לדבילנסקי, אמרתי לגרזון, כל המבנה יהיה בנוי מאבני טרוורטין. אם אפשר, נעשה שם אח גדולה, שיהיה קו ישר, שיהיה מודרנית יחסית שם. כן. ואני רציתי שיהיה מים, בגלל שזה על פלגי מים פה הכל, שיטפטף מים, לא משנה. והפסיקו את זה, כי זה קצת התיז על ה... בהתחלה הייתה חנוכה של הרצועה הזאת, הלובי שם היה מעורך. היה לובי העתיק, היה מוארך. לובי אנחנו רואים, עתיק כל קטן. העמודים האלה, מי עשה אותם? זה בבנייה החדשה. אז אוקיי, אז הלל, אני רוצה להזכיר לך משהו. הלובי הראשון שלך שעשית, הוא היה בעמודים הראשונים, הוא היה צר וארוך. מזה יש לי תמונות. ופה יש לי תמונות של הבנייה הזאת, של המכלול הזה. לדעתי, אני לא זוכר טוב, אוקיי. היא עובדת שכבת המים, ומי שנכנס
למלון משם, מבחוץ, יראה את האח באחד המים. רגע, יש לי שאלה, הלל. יכול להיות מצב שלבו בנה את הלובי הראשון, הצר הזה, ולא אתה, ואז אתה במכה אחת? או אתה בנית אותו? מי בנה את הלובי הצר? הלובי הצר הזה בנה מי שהקימו את המלון. אוקיי, אתה אומר שאתה... אוקיי. תגיד לי לגבי החדרים בקומה פה למעלה, כשאתה באת הם כבר היו? כן, חדרים היו. אז זאת אומרת שלבו בנה את החדרים האלה. לא יודע. כמה חדרים היו למעלה? יש שם 6, אני חושב, לאור. אתם השתמשתם בזה לאירוח. כן. אוקיי, למטה גם היו חדרים? גם למטה היו חדרים? היו פה בכניסה חדרים. יש שם 3 חדרים שאישרנו. והם היו לאירוח גם? גם, הנהגים והזה היו מבטחים, היו שם. אוקיי. אז הקומה למעלה היא שימשה? בסדר, אנחנו נבדוק את זה. הלל, עכשיו ספר לי, התחלת להגיד לי בטח עוד דברים שעשית, אז בואו נראה. הדבר החשוב ביותר שעשית, להוציא את ניהול הכספי של המלון מהגזברות הקיבוצית. השליטה של הקיבוץ על עסק שצריך להתנהל בצורה כלכלית, עצמאית, היה הדבר הרסני ביותר. כשאני קיבלתי את המלון, התחזוקה שלו הייתה מתחת לאדמה. אני אתן לך כמה נקודות. ההחזקה, כל חדרי הנחל. כן. המים חדרו לתוך הקיר, ולמעשה לא נשארו בלוקים בין חדר לחדר, בין אמבטיה לאמבטיה. והכל היה הרוס, רקוב, מסריח. זה אי אפשר היה לשכן בו. אנשים. כי הזיכרון שלי לא חשוב. לאריאל, אוקיי. שהיה גזבר. אני אומר לו, תשמע, אין לנו כסף, אנחנו צריכים לשלם לספקים שמביאים אוכל, שנותנים את האוכל ולכל מיני, לשלם איזה 600,000 שקל, כי אנחנו עומדים לפני פשיטת רגל. אז הוא עושה לי ככה. אני עכשיו צריך לחשוב אם אני נותן אוכל לתינוקות, או שאני נותן לך אוכל, או שאני נותן לך כסף. אז שמתי את המפתחות על השולחן ואמרתי לו, תשמע, בצורה כזאת, קח את המפתחות, נהל את המלון. הלכתי למועצה האזורית, דיברתי שם עם איש בשם עמרם ממורדות. אמרתי לו, אני רוצה שנעשה תוכנית כלכלית לגבי, כספית, לגבי הניהול של המלון. ועשינו מטריצה שאמרה שהמלון מנהל את הכספים, הוא מפריש כל חודש מחצית מהרווחים למשק, לא יותר ממחצית הרווחים. בסוף השנה, הצטברו רווחים, נעביר את כל הרווחים לקיבוץ. אבל הניהול השוטף, מה עושים עם הכסף, ושמשאירים למי שמנהל את זה, כספים כדי שהוא יוכל לנהל את הגוף הזה. זה היה הצעד הכי קרדינלי בשביל ההצלחה של המלון. אחרי 3 חודשים נגמרו החובות, והמלון לא לקח הלוואות עד שבנינו את כל הבנייה החדשה הזאת, לא לקח יותר הלוואות. ההון החוזר בא מהרווחים ומההכנסות של המלון. וזה נתן אפשרות לנהל ולעשות את הדברים. אתה רוצה לספר עכשיו לפי סדר? כן, יודעת שעשית את האולמות האלה שלא, איך קוראים להם? 2 אולמות. ואת הכל. תגיד, כל מה שעשית בתקופה שלך. אוקיי. זה כל כך טריוויאלי, אני לא זוכר. טוב. בנוסף לכל השיפוץ, עשינו שם 2 אולמות. בצורה כזאת שאפשר יהיה אולמות... למה שימשו? אולמות כנסים, אבל זה מאוד... אוקיי. מה עוד בנית פה? אז בנינו גם את החנות בצורה כזאת. אוקיי. שמה, והבר הוא ענק, ובעיקר הקשת. אוקיי. והילל, ומה עוד מחוץ לחנות? כמה חדרים עשיתם? מה בניתם? כשאני ניהלתי היו 180 מה חדרים. שופץ בתקופה שלך? איזה חדרים? החדרים של עד הנחל? באופן עקרוני, מלון משפצים אותו כל 5 שנים מבחינת החדרים. כל 5-7 שנים משפצים את החדרים. מה אתה יכול להגיד לגבי שכירים וחברי משק? מה היה היחס? כשאני קיבלתי את המלון של הניהול, עבדו במלון כ-30 חברי משק. צורת הניהול הייתה שכל איזה חודש או תקופה מכנסים את כל ה-30 חברים, וזה היה
הפורום המנהל. העובדים של המלון. העובדים, חברי המשק, היו הפורום המנהל. אבל מרגע שהכנסנו את השותף, והמלון... השותף נכנס בתקופתך? אני דאגתי שהוא ייכנס. אז בוא תתעכב על זה, תתעכב על הכניסה שלו רגע. הכניסה שלו הייתה, לדעתי, לא שלא באופן אישי, אבל בלתי נמנעת, משום שברגע שהמפעל נפל, אף בנק לא היה מוכן לתת לנו שום הלוואות להון חוזר, מה שנתן לנו בחורף, בקיץ נחזיר לך וכו'. אז אף בנק לא היה מוכן להרים את הכפפה. כל הבנקים נורא כעסו. ברגע שגברי נכנס לצורך הבנייה הזאת, ופה, בבריכת השחייה, הגענו למשבר הזה, עצרתי כל עבודה בבריכת השחייה, והיא נשארה הבריכה הפנימית, הבריכה הפנימית. אתה מדבר עכשיו על האולם ספורט, על האולם. לא רק המכלול, המכלול הוא, רגע, המכלול הוא נבנה בתקופתך? לפניי, חלק, ואני אי אפשר היה להשלים אותו, כי לא נשאר כסף. אוקיי. הבריכה החיצונית, הפנימית, הייתה שלד בטון. ועצרנו את העבודה שם, כי לא היה ממה לעשות את זה. זה עוד מנקודה שהיית מרכז משק. אני עצרתי את זה ברגע שנכנסתי למלון. אולי גם מרכז משק. עצרת את הבנייה, אז היה אולם, אבל בעצם הייתה יציקת בטון ולא הייתה בריכה. היה אולם ובור. וזה שגברי נכנס כשותף? עכשיו, שגברי נכנס, אז יחד איתו. אתה זוכר באיזה שנה הוא נכנס? לא. אוקיי. יחד איתו. בכספים שהוא שם ובערבות שהוא נתן לבנק דיסקונט, בנינו את הלובי, את בית הקורן ואת בריכת השחייה. בלי זה שום דבר לא היה כאן. וגם אחרי כן הוא היה ערב להלוואות פיתוח שעשינו. הוא נתן את בבנק דיסקונט הוא היה נכנס, אז כולם היו עומדים לדום, מה אתה רוצה, מה אתה רוצה. ואחרי גם שלקחנו את ההלוואה, בשביל סיום של כל הדברים האלה, של איזה 4 מיליון שקל, אני חושב, משהו כזה, הבנק פנה אליהם, חבר'ה, מה עכשיו, למה אתם לא לוקחים הלוואה נוספת? זה עסק טוב שמחזיר את הכסף עם הריבית, אז הכל בסדר. זהו. תראי, אני הפכתי את פאב גוש, לא לפאב, אלא מסעדת דגים, שעובדת גם בערב. אתה הקמת את פאב גוש? אתה הקמת? לא, פאב גוש, אני הייתי מרכז משק שפאב גוש הוקם, אבל הוא כאילו היה מסופח למלון, אבל למעשה לא, כי מי שהיה המנהל הראשון שלו היה שמרי, הוא עבד רק בצהריים, לא היה מבנה. אז אני כמנהל המלון, אני חושב שמנהל המלון, הבאתי את הבנייה של בית עץ, ואחרי כן עשינו עם שתי מקולות שחוברו יחדיו את המטבח. ואז הגוש התחיל לעבוד משעות הבוקר עד שעות הלילה המאוחרות. והקמנו את גן אירועים. לא שזה היה מוצלח כל כך כנסר. שני הגורמים האלה, הגוש וגן אירועים, הם הכניסו 800,000 שקל נקי. ועם ה-800,000 שקל נקי לא היה צריך לקחת הלוואות. זה היה כאילו ההון החוזר. זה אפשר למלון להתגלגל כספית בלי להיכנס למחויבויות. הלל, מי היה הקהל יעד שהגיע לנפוש לך? היה יותר מהארץ, יותר מחול? תמיד היה רוב חול. אבל אנחנו יצאנו אז מזה שזה בית הערכה לבית מלון. ברגע שבנינו את כל הפסיליטיז האלה, אז יצאנו מהתחום של בית הערכה לתחום של חושב. הזאת בדיוק נכנס העניין שכל עובד מקבל משכורת לפי מה שהוא עושה. מקבל משכורת. הייתה תקופה מאוד מאוד קשה לעמוד מול האנשים ולהגיד להם, אתם תקבלו את הסכום הזה ולא את הסכום האחר. כי לפני זה, שזה יתקבל, אני הייתי אחד העובדים, קיבלתי שכר, כמו זה של מנקת החדרים,
כמו עובדת החנות, כמו כל חברי המשק. קיבלנו את אותה שכר, זה הכל. אבל ברגע שזה ישתנה, אז היינו צריכים כאילו להפריט ולתת משכורות לפי מה שמקובל בשוק המלונאי. ועשינו את זה. בדקנו במלונות מה המשכורות פחות או יותר. ועשינו, אבל מבחינה אישית, קיבוצית, זו הייתה תקופה מאוד מאוד קשה. ומה, פתאום אני מקבל משכורת יותר גבוהה מאשר אחרים. או בתוך ה-30 איש, יש כאלה שמקבלים... ברור. היה פה פעילות תרבותית בתקופה הזאת? כן, אנחנו התחלנו עם פעילות תרבותית. יקר ושולחן ישר מול השקיעה התיידדנו כבר, אני חצוף ואת יפהפייה תני אקורדיון, תני גיטרה וטוב תני לרקוד איתך למבדה על החוף